בוקר טוב. אני פותח את ישיבת הוועדה. היום 17/11/97. והעדות הראשונה תהיה בתיק 112/97. גבריאלה סולין. מעידה. אילנה שוקרון, אחותו של המבקש, גבריאל אסולין. את בעצם קיבלת את ההודעות מאיתנו, נכון? כן. הוא כתוב, תפקס לי בדבר. אמרת דבורה אסולין, לא? היא אמרה אילנה שוקרון. אילנה שוקרון. טוב, בפנייה מדובר על העלמותה של אניטה אסולין. אניטה. או חניטה. הם שינו לחניטה, אבל יקראו לה אניטה. בסדר. שהיא באה... רשום אצלנו אניטה בסוגריים חניטה. ובעצם היא אחות של גבריאל אסולין, כן, המבקש. אז היא גם אחות הגדולה. כן. היא אחות הבכורה. ועד כמה שאני מבין, אתם מיוצאי מרוקו, והמשפחה באה מזמן לארץ. כן, מ-1951 הם יוצאו בארץ. בסדר, 1951. טוב, אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. עכשיו, בשנת 52 הושפזה אניטה בבית חולים בצריפין. איך זה הגיע לידי השפוז? רופא? אני אספר. ובת כמה היא הייתה? בת שנתיים. היו שלושה אחים אצלנו בבית חולים אסף הרופא, שחררו שתיים, והיא הייתה ילדה מאוד יפה, שהשאירו אותה, ואמרו שיש לה חום גבוה. ההורים באו לבקר, היו באים יום יום. שלושה אחים שלך היו מאושפזים. כן, מאושפזים. שניים שוחררו, ואניטה לא שוחררה. לא שוחררו. למה הם היו מאושפזים שלושה? לא, היו חולים, כולם עם חום היו. זה הכל בעת ובעונה אחת? באותה עונה, כן. ביחס לאניטה בנובמבר 52 בא אמבולנס לנתאים לבית הורייך והרופא אמר שאניטה נפטרה. עכשיו הם הביאו השכן והיא נפטרו באותו יום, הביאו אותה... שכן מבוגר? מבוגר, כן, קוראים לו גבא אליהו, זכרונו לברכה. כן. והביאו את שניהם באותו מגן דוד, ואבא הגיע למגן דוד, והם אמרו לו, אין צורך שתראה אותה, כי זה ילד ראשון שנפטר, אז אין צורך. אז אבא אמר, טוב, אני לא אעשה כבוד לילדה, לפחות לשכן. אמרו לו, לא, אין צורך להגיע לשם. עכשיו הם אמרו... לשם זה לאן? לבית חנן, איפה שקברו אותם. לבית הקברות? כן. עכשיו... אז רגע, האמבולנס הגיע לאן? האמבולנס הגיע לנתאים, לבית של ההורים שלי. עם הגופות? עם הגופות. עכשיו הם לא זיהו... ורק הודיעו שהם נפטרו? היא הייתה בתוך ארון. והם לא ראו את הגופה, הם לא זיהו. בתוך ארון? בתוך ארון, היא אמרה. שני ארונות הגיעו, של השכן ושלה. והם אמרו להם, אין צורך לבוא לראות את הילדה, כי זה ילד ראשון שנפטר אצלכם, זה לא נהוג, לא צריך. ככה אמרו להם. מי זה אמר? כנראה חברת קדישה. חברת קדישה. מי סיפר לך את זה? אמא עוד חיה, והיא לא יכלה לבוא איתנו, פשוט אישה מבוגרת, והיא חולה. היא לא יכלה לבוא. עכשיו אנחנו התקשרנו ל... ואשתו של השכן נסעה, והיא אמרה שקברו אותה ליד... בעלה, ממש ליד בעלה. כל הזמן זה היה, שאני כל הזמן שמעתי מאימא, היא קבורה ליד אליהו גבאי. אז
התעורר בנו כל הזה של התימנים, הילדים וזה, אמרתי אולי אני אלך לראות, להתחיל להתעניין באחותי. אז ניגשנו למשרד הפנים ושלחו לי... כן, שלחת לנו את... כן, את, שלחתי לכם את זה. שפה כתוב אין מקום פטירה, אין סיבת הפטירה, לא ידוע שם בית חולים. אבל פנקס הפטירות כתוב בספר, אבל התקשרנו לשם, אמרו שהיא לא רשומה, לא בנתאים ולא בבית חנן. אז החלטנו, כל האחים הלכנו לבית חנן, ואמרו לנו ללכת לחפש בבית העלמין, בשורה הראשונה. טוב, חיפשנו. באמת ראינו את יהוד גבאי. מתי חיפשת? לפני חודש. ב-21 בספטמבר. כן, הלכנו לשם. הלכנו לשם וראינו באמת אליהו גבאי וראינו קבר קטן, אבל אין שם. לידו ואין שם. אין שם שם. כן, אז? זהו, אז התחלנו, חקרנו באסף הרופא. והיו שני בחורות שם פקידות בשם יפה, שבהתחלה אמרו, שרפנו את כל התיקים, ולא ידוע לנו, אין את התיק הזה. פתאום, אחרי כמה זמן, שלחו לאחי את ה... אפשר להביא לכם? כן. מה שראיתם זה תלולית אפר, סימון. כן. אז למה אתם... לא, יש מצבה? אין מצבה, יש כזה... בטון כזה, בטון מסביב. בטון בלי שם, בלי כלום. בטון על הקרקע או בטון שניצב לקרקע? לא, על הקרקע. על הקרקע. בטון שמסמן את הקבר. כן. וזה קבר של ילד. ילד, נראה לי קבר. אז למה אתם חושדים בכל העניין הזה? אני יודעת, שמענו כל מיני שמועות שבאמת פתחו קבר ועשו בדיקות ו... אין שם, את השם אחרי 50 שנה כשלא באים לבדוק יכול להיות שהשם הולך. הרי בדקתם רק עכשיו בספטמבר. כן, רק עכשיו. ועברו את זה 40 וכמה שנים, נכון? אבל קרו מקרים שפתחו קבר וזה לא היה. אבל המקרה שאתם מציגים פה מראה שהסיפור הוא נכון. בטוח שזה בטוח, כאילו שום דבר לא בטוח. בא אמבולנס עם רופא בתוכו. שנית אמרת שראיתם שני ארונות. אבל הם לא זיהו את הגופה. הם לא זיהו אותם. אולי שמו בובה שם, אני יודעת מה שמו שם. שלישית, אביך רצה ללכת ללוויה. כן, ולא נתנו לו. זאת אומרת שהוא קיבל את זה, ולא... לא נתנו לו ללכת. ו... ואשתו של השכן, גבאי, נסעה עם האמבולנס, כן. היא הייתה בזמן הקבורה של שניהם. כן. יכול להיות שקברו אותה עם ארון, אני לא יודעת איך קברו אותה. היא לא, היא לא זיהיתה את הגופה. והיא אמרה אבל שקברו כן, היא אומרת אותה שכן. ביחד. כן. ויש גם תעודת פטירה מאסף הרופא, אני רואה. כן, אבל אני לא יודעת... אז מה אתם חושבים שאנחנו יכולים לעשות עם כל התעודות והכל? אפשר לפתוח את הקבר ולעשות בדיקה? אנחנו נפתח את הקבר? אם יש לכם ספק, אתם צריכים לבקש בעצמכם ולפתוח את הקבר ולראות מה נמצא בפנים. כן. הוועדה לא נוסדה בשביל לפתוח את כל הקברות של הילדים. למי אפשר לנשא? למי ניגשים בקשר לזה? לפתוח את הקברות? אני חושב שניגשים אל הרבנות באיזה מקום. צריך לשאול בחברה קדישה, לשלוח. אבל הם אומרים שהיא לא רשומה, אז איך? היא לא רשומה בספר הפטירות. טוב, אבל אתם יודעים איפה הערימה הזו עם המלט. אז תקשו ותגידו, אתם רוצים לפתוח את הקבר הזה. אפשר לגשת לבית חנן ולדבר איתם שם? אני אף פעם לא ניגשתי ואני לא יודע את הפרוצדורה רק ממה שאני קורא. זה הכל. טוב, אנחנו, יש לנו את כל מה שאתם אומרים ונצרף את זה ליתר התיקים שאנחנו מתקים. אוקיי, תודה רבה. יש שאלה? לא. תודה רבה. מאה?
הבאה היא... סיטי עמליה, אחות של חי קרמל, קרמל חי. הגברת סיטי עמליה, שפונה במקרה זה בקשר להיעלמות אחיה חי קרמל, זה נכון? באמת. עד כאן. שם פרטי קרמל, שם משפחה חי? כן. מספר התיק 111/97. השם הראשון הוא קרמל או חי? קרמל. חי זה שם המשפחה. טוב. תספרי לנו במילים שלך, כמו שאומרים, מה קרה בשנת 50? קרה המקרה, כן? לא, זה קרה בסוף שנת 50, תחילת 52. היינו במעבר... סוף 50, תחילת 52? לא, סליחה, סוף 51, תחילת 52. היינו גרים בעמישב באוהלים. מאיפה באתם? מעיראק. מתי באתם? שנת 50. והאח שלכם בא איתכם? כן. בן כמה הוא היה עכשיו? שנתיים. כן. אז כמו שאמרתי, היינו באוהלים. באוהלים, ואבי ואמי, זכרם ברכה, הלכו לסידורים. השאירו את הילד אצל סבתי. באוהלים היה סבים, היה כל... בסברס. והיא הייתה אישה מבוגרת, לא שמה לב, והוא אכל קריפת סברס. הוריי באו, והיא סיפרה להם, אז לקחו אותו לבית חולים, הוא שפז שם. היה איזה שבוע. וכל בית יום... חולים בצריפין? אסף הרפא, כן, צריפין, מה שנקרא. והוריי ואחיותיי היותר גדולות הם היו הולכים ובקרים אותו, וכמו היום אבי היה אצלו, הוא חזר לפנות ערב, שאלה אותו עם מי, אני הייתי אז ילדה בגיל 7 בערך, אמרה לו מה עם הילד, אז הוא אמר לה, הם אמרו לי עוד יום יומיים שאנחנו נבוא ניקח אותו הביתה. באותו יום, באותו לילה, ב-12 בלילה הודיעו לנו שהוא נפטר. תראי, אני לא יודעת הרבה מחוסר אמצעים וחוסר זה, אמרו לו, אז הוא רצה לקבור, אמרו להם, אין לכם כסף, חסרי אמצעים, אנחנו נדאג לקבורה, נדאג לכל. תראי, ייתכן שזהו יהיה המצב, זה נכון. והאמינו, היה אנשים של אמונה. אבל אחרי כן הם ביקשו קבר, לראות קבר, אז הם טלטלו אותם מהנה כהנה ושב עד שהרימו ידיים. היו אנשים שדאגו לפת לחם, כי לא היה אז בזמנו אוכל, היינו משפחה גדולה. אז כנראה שמאיזשהו שלב ייאוש הרימו ידיים. כעבור כמה שנים פתאום הגיעו כמה צווים. צו גיוס. ואז יום בהיר אחד הופיע איזה סמלת בבית של הוריי. זה היה בחפץ חיים שכבר עברנו, הם עברו. ושאלה מדוע קרמל לא בא להתגייס. למזלנו, אמי, זכרון וברכה, לא הייתה לבד, הייתה עם אחי הגדול, זכרון וברכה, כן? זאת אומרת, תסלחי לי על מה את מדברת בכלל. הוא נפטר בשנת 52, אז היא קיפלה את התיק, והם כנראה שהיו מבולבלים עם מי ואחי, ולא לקחו ממנה שום פרטים, וזה אמרה, טוב, תודה, סגרה את התיק, ואמרה, אני אהיה אתכם בקשר, לקחה את הרגליים, וזהו. מאז אחר כך התחילה הפרשה של ילדי תימן וזה, ואז התחילו כל החשדות שלנו בהתאם. עכשיו בהתאם אני בדקתי בכל בתי העלמין בארץ, מאילת עד בר שבע, מהדרום עד הצפון, שום שם, בשם כזה, בשום חברת קדישה, לא מופיע שם כזה. עכשיו,
לאור זה אני הלכתי לאסף הרופא, כן, צריפין, ביקשתי להיכנס לגנזך, ואני מוכנה לחפש על זמני ועל חשבון ימי העבודה שיתנו לי להיכנס ולחפש את התיק. בשום אופן לא נתנו לי. לעומת זה, הכי נכון הגדול, הוא התחיל לפנינו לחפש, לפשפש מה קרה באמת. אז הוא היה בקשר, אז היא הרימה אליו טלפון ואמרה לו, אחותך פה עושה לי בלגן. אז הוא אמר לי, תשמעי, קחי את הרגליים, לכי הביתה, תזבי לי את הכל. ואני הלכתי, האמת, באותו רגע הלכתי גם מיון באסף הרופא, מיון ילדים. שם ביקשתי להוציא לי שם כזה, באמת איזה פקידה הוציאה לתומה, איזה כרטסת מורפשת, והיה כתוב 15/2/52 עזב. אני שואלת מה זה עזב? הילד בגיל שנתיים יכול לעזוב לבד? באה לאחרי שתי דקות, שלוש דקות, איזו אישה, אני חושבת הייתה כזאת גדולה, נכון? והיא סחבה את הכרטיס ככה מהיד שלי, והיא צעקה עליה, באיזה זכות את נותנת לה להסתכל על זה? כל זה בצריפין? כל זה בצריפין, כן. מחלקת מיון ילדים בצריפין. וזהו, מאז אמרו שיש כל מיני ועדות למיניהם, ותפנו אליהם וזה. והגעתי אליכם סוף סוף בשעה טובה, וזה כל הסיפור, מה אני יכולה להוסיף עוד? תגידי, שם האבא היה מנחם? נכון. והאימא? חתון. איך? חתון. חטא ובנון, חתון. חתון. וזה היה השם כשקרה המקרה? זה השם, כן. כי החליפו לכם את השם באמצע. לא, אני אגיד לך, שהגיעו לשדה תעופה, אז ההורים לא ידעו לדבר עברית. אז שאלו את אבי, איך קוראים לאבא שלך? אז הוא אמר חי. הוא לא הבין שם משפחה, לכן השתבש פה קצת השם. לא, לא, אבל זה השיבוש חשוב. מתי היה השיבוש? רגע, סליחה. השיבוש היה בתעודת הזהות, שקרה המקרה. הופיע חי כרמל, בשם חי כרמל. כן, הופיע בשם חי כרמל, כן. עכשיו אני רוצה להגיד לך שאני מצאתי בדוח של שלגי. כן. אתם פניתם לשלגי, לוועדה הקודמת. כן, נכון. ולפי הדוח הזה אני רק מוסר לך אינפורמציה, אני לא יודע אם זה לא הזכרת פה. לא. האינפורמציה אומרת שהוא נפטר בבית חולים צריפין, ביותו בן 12 חודשים. ב-27/11/51. לא נכון. אני רק מוסר לכם, זה מה שהם שלחו לי מכתב ופטירה ואחר כך ביטלו אותו. אני לא קובע את זה. לא, אני מוסרת לך את זה. אני אומר שזה מה שראיתי בדוח של שלגי. כן, גם חובב אמר לי שהוא מת. אמרתי לו, בוא תוכיח לי את הקבר שהוא מת. אם את יודעת האינפורמציה, כן. זה בסדר. אבל איך ייתכן אחר כך שלחו לנו מכתב שהתעודת פטירה בוטלה? שלא נתייחס לאותה תעודת פטירה ששלחו לנו. זה עכשיו קיבלתם את ההודעה. עכשיו קיבלנו חדש, מודפס מהמחבש. התעודת פטירה צריכה, אדוני, להיות מאופשת לפני 40 שנה. בסדר, אני לא קבעתי עובדה. ככה אני מבינה. אני גם אמרתי לחובב, אם אתה אומר שהוא מת, בוא תראה לי קבר, בוא תראה לי חלקה. עובדה היא שבשנת 52 אני הוצאתי את החלקה ואת הקבר של סבתי בסגולה. ואם אתה רוצה, אני אקח אותך ביד ואני אראה לך את החלקה ואת המספר ואת הקבר. ומדוע הוצאתי את החלקה של סבתי? אתה יכול לענות לי בבקשה? איך מצאתי את החלקה של... אני פה שואל שאלות, לא עונה. לא, אני שואלת אותך, איך זה ייתכן? נתתי לך תשובה. שבאותו זמן אני מצאתי את החלקה של סבתי, את הקבר של סבתי, ואת הקבר שלו לא. איך זה בכל בתי העלמין בארץ אמרו לי שם כזה לא נמצא ברשומי הנפטרים? אני הייתי גם בזיכרון. תעודת הזהות שאת מסרת לנו כתעודת הזהות של אחיך. נכון. מאיפה את לקחת אותה? מתעודת העולה? כן. וזה מספר רץ שלכם? זה מספר רץ שלנו. כן. רק עוד שאלה, מאיפה עליתם? מעיראק. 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 Mm-hmm.
אתם אף פעם לא בירתם אם אכן הוא מת. כן בירמנו, מה זאת אומרת? מה השאלה הזו? אנחנו כן בירמנו, מה זה? תמיד נעננו שכן. אבל אנחנו אף פעם לא קיבלנו את התשובה. עובדה שהוא במרשם התושבים עדיין הוא מופיע בעמישה בוגר. הוא לא נמחק משם בכלל. בצבא הוא למה לא התגייס? הוא קיבל הודעות לבוא לבחור? לבחור לא. לא. לא זוכר את דברים. זה אנחנו לא זוכרים. אין לכם איזה מסמך מאז צו גיוס או משהו כזה? צו גיוס לא, היא קיבלה לך, נעלם הכל. מאה שהיא הופיעה, סמל את החן בבית של ההורים, הכל השתתק. אני שאלתי מפני שאתם כותבים שנאמר לאביך שיבוא לקחת את הילד למחרת הביקור שלו, אך לצערנו בו ביום הגיעו אלינו אנשים והודיעו לנו שהילד נפטר. נכון, בו ביום, בו בלילה הודיעו לו. איזה אנשים ככה, שכנים, ידידים? לא שכנים ולא רופאים. תשמע, אני הייתי סך הכל ילדה בגיל 7, אתה לא יכול להעמיד אותי פה ולשאול אותי מי היו האנשים. בבקשה, תדברי אלינו כאל ועדה ואל תגידי, אתה לא יכול להגיד לי. אז אני אומרת לך, את יכולה להגיד, אני לא יודעת. אני לא יודעת, לא יודעת מי היו האנשים. טוב, סליחה. אין לנו שום טענות, אנחנו רק אוספים פרטים. תודה רבה לכם, אני מאוד מודה לכם על העזרה. יש לנו שאלות. תודה רבה. בבקשה. טולדו. טולדו. העדה הבאה היא הגברת שושנה, לא? הגברת נלי טולדו, שהיא האימא של שושנה. אימא של שושנה, אבל... ואימא של רבקה. כן. כן. שושנה פשוט כתבה את המכתב. נכון. כן. לא, בסדר. וזה בקשר לבת שלך רבקה, שנולדה פה בארץ. כן. טוב. אז בבקשה ספרי לנו, תגידי לנו, ספרי לנו פרטים על המקרה ואיך זה קרה. אני אסביר לכם. אני קודם כל אולי פשוט דברים כלליים. אתם עולים מאיזה ארץ? אנחנו עולים מבולגריה. מתי עליתם? סליחה, רגע, עלינו מבולגריה והיינו שנה בקפריסין, זה באותו השנה 48. ומקפריסין עליתם ב-48? ב-48 הגעתי לבד, בלי בעלים. וב-48, ב-17 לדצמבר, ילדתי את רבקה. כאן בארץ, כן. בארץ, בחיפה. ילדה ראשונה, כן? כן. איפה היא נולדה? בחיפה. בחיפה? במולדה. במולדה, מולדה. מולדה, כן. כן, זה הבית חולים שילדתי אותה. דרך אגב, ליד איזה בית חולים? צילום פה. מולדה. לא, לא, ליד איזה בית חולים? לא, אני לא יודעת. כן, מופיע פה, מולדה. רבקה. כן, כן. אז למעשה יש מה, רבקה טולדו או רבקה... רבקה טולדו. טולדו. רבקה יוסף טולדו. כן, אז מה קרה? באיזה שנה היא נעלמה? אני ילדתי אותה ב-48 ושלחו אותי לבית עולים קריאת שמואל. אחרי הלידה? אחרי הלידה, כי שם היה בית תינוקות.
לאיזה בית חולים? איפה? לא בית חולים, קריאת שמואל. בבית תינוקות? בית תינוקות, כן. שם היה בית עולים. בית עולים שהיה בו גם בית תינוקות. כן, בדיוק. בקריאת שמואל? שמואל, כן. זה בטבריה, לא? לא, זה בחיפה. הייתה. אז בקריאות. בסדר, יש גם בטבריה. אז את חזרת עם רבקה מבית החולים לקריית שמואל, כן. היית בבית עולים, היא הייתה בבית תינוקות. כן. כן. אחרי זמן מה אני כבר לא ידעתי עברית, לא ידענו שום, לא כסף ולא בעלי נשאר בקפריסין. הייתי לבד כאן, ואחרי שבועיים או שלושה שבועות, האחות אמרה שרבקה חולה. ואני צריכה להביא אותה לבית חולים. שאת צריכה להביא אותה לבית חולים? שאני צריכה להביא אותה לבית חולים. כן. ואז את הבאת אותה. הסבירו אותי פחות או יותר, ונתנו לי כמה גרושים, והתחלתי לחפש, אני לא יודעת אפילו אם זה בבית חולים רוטשילד, אני חושבת שזה היה. פה כתבת רמב״ם. רמב״ם או רוטשילד, אני לא יודעת בדיוק. ומאז לא ראיתי אותה. אין לי תעודת פטירה. הכנסת אותה לבית חולים. בת כמה היא הייתה? בת כמה שבועות? שלושה או ארבעה שבועות. מה קרה? הייתה חולה? האחות אמרה שהיא חולה. אבל מה היא חולה לא ידעתי. אבל את ראית עליה שהיא חולה? מה ידעתי אני? זה לידה ראשונה. אף אחד לא יושב לידי. היא ידעה ראשונה. לא ידעתי מה יש לו. לא הבחנתי משהו מיוחד ככה. סליחה, לפי המכתב שלכם. כן. היא חלתה. כן. נגיד, אחות אמרה שלקחת אותה לבית חולים. נכון. לקחת אותה לבית חולים, את לא פתוחה איזה, אם זה רמב״ם או רוטשילד. או רוטשילד, אני חושבת שאז אבל, היה רוטשילד. אבל בבית החולים כנראה ידעו איך להתקשר אלייך. לא כי... התקשרו, אני הייתי בבית, בית חולים. אז את זכרת באיזה בית חולים הכנסת אותה. לא, אז איך קיבלת את הידיעה שהיא נפטרה? האחות אמרה לי. האחות מבית העולים? כן. אחרי שאת נסעת והשארת אותה בבית החולים, חזרת בחזרה, ונשארת שם. ואחרי כמה זמן הודיעו לך שהיא נפטרה? אני לא יכולה לזכור, תמיד. אבל זה אחרי שנה? לא, זה היה אחרי חודש או שבועיים ששמתי אותה, לא זוכרת בדיוק. זה לא השנה, לא שנה, לא שישה חודשים, לא כלום. ואני הכנסתי אותה בדצמבר, סוף דצמבר, או התחלת ינואר, ובאמצע ינואר אמרו לי שאני נפטרה. ובינתיים בעלך הגיע לארץ או לא? כן. כבר בעלך היה בארץ. בינואר הוא הגיע לארץ מקפריסין. כן. אז לא הלכתם לבית החולים כדי לשאול מה קרה? הלכנו, אבל אני לא זוכרת אותם, אני אומרת לך. נדמה לי שזה היה רוטשילד. לא, אני לא שואלת איזה בית חולים. כן. אבל באה אחות, כן. בקריית שמואל, שעה... אמרה לך, רבקה נפטרה. כן. בעלך כבר היה איתך. בעלי היה. לא הלכתם לבית החולים כדי לשאול מה קרה? הלכנו לבית חולים, נתנו לנו את הבגדים שלה שהבאתי אותה בבית חולים. אהה. כן. ואמרו, זה הבגדים של רבקה, אתם יכולים לקחת אותם. לא ידענו לדבר, לא ידענו אפילו להגיד תעודת פטירה או משהו, איזה פתק שיתנו לנו. לא ידענו. אבל אמרו לכם שהיא הייתה חולה. בבית חולים לא אמרו לנו כלום. לא אמרו לנו. פה כתוב שנמסר לכם שהיא נפטרה בגלל מחלה קשה. כן, ככה אמרו לנו. ככה אחות אמרה לי, אחות של בית תינוקות. וגם כתוב פה שאת כל השנים האמנת שבאמת היא נפטרה בגלל מחלה. כן.
ומה קרה פתאום עכשיו שאת חדלת להאמין בזה? אחרי שנים רבות? אני שומעת שילדים נעלמו, וגם שיהיו בריאים, הילדים שלי נתנו לי עצה, אמא, אולי תחפשי אותה, אולי היא באמת חיה. בגלל זה עשינו את כל המאמצים. לנסות אולי, אולי. מה שם האבא? יוסף. יוסף. טולדו, כן? כן. אתם לא פניתם לשום ועדה עד היום. שום כלום. אתה הבן של... כן. אתה רצית להוסיף משהו? מה שמך? שמי ניסים. ניסים טולדו. ניסים טולדו. כן, הבן ניסים טולדו משלים את העדות. אתה נולדת אחר כך. אני נולדתי ב-1950 בעיר תל אביב. ולאור מה ש... נשמע בתקשורת בתקופה האחרונה, בלי שום קשר למקרה פרשת עולי תימן, הסיפורים אודות העלמות ילדים מבתי חולים וכן הלאה, הדליקו מה שנקרא נורת אזהרה. באו הורים תמימים מבולגריה, שלא ידעו לדבר שפה ולא לא היה להם כסף ולא כלום. עד היום אין תעודת פטירה, אנחנו לא יודעים אם התינוקת אכן נפטרה. אני מאמין שכל אדם שנפטר בישראל צריך לקבל תעודת פטירה ממשרד הפנים. כל הדברים האלה עוררו שאלות ותמיהות מדוע אין תעודת פטירה. עכשיו, זה שאמרו לאמא שהתינוקת נפטרה, אמרו. אבל פניתם למשרד הפנים? לבקש תעודות? לא, עכשיו. לא, למען האמת לא. זאת אומרת, אתם חשבתם שאתם יושבים בבית ומחכים, ומשרד הפנים שולח את תעודת הפטירה. כך הבנתי. אנחנו מדברים על לפני... סליחה, רק שנייה. אנחנו מדברים על תקופה של לפני... זאת אומרת, 50 שנה. כן, אבל עכשיו... כן, עכשיו... בסדר, מאחר והתעוררה הפרשה, ואחותי מיד שיגרה את המכתב הזה, אז לא אמנו שהזריזות היא תהיה כזו גדולה לקבל זימון לוועדה. במקביל אנחנו יכולים באמת לכן לפנות ולקבל תעודת פטירה. אתם יודעים אולי תעודת זהות של רבקה? בתעודת לידה. אין, בתעודת לידה. לא, אין לנו שום פרט מזה. אין שום דבר. אך זו אחת מהסיבות שגם לא פנינו למשרד הפנים, אני מניח מן הסתם, כי לא היה תעודת זהות. אני חושבת שאז לא. אין דבר כזה, היה חייב, כל אדם שנולד מיד מקבל מספר זהות. בוודאי. אולי יש לכם, כמו ששמרתם את המסמך הזה, אולי שמרתם, תבדקו בבית תעודת לידה, כי זה תעודה מבית החולים, זה הודעה על לידה. אבל יש תעודה. שום דבר. לא כאילו. רק תעודת עולה יש לי ששם אותה טובה שם. לא, אבל היא נולדה בארץ. אז תעודת עולה. מופיע השם שלה? מופיע שם בתעודת זהות. עם תעודת זהות? בלי תעודת זהות. לא, בלי תעודת. אין. אין מספר. רשמו אותה אחר כך. כן. אבל את, האמא שלה, כתוב פה שאת כל השנים האמנת שהיא מתה, וגם עכשיו. אמת. גם עכשיו, כן. אמת. היה לנו ספק ממש עד הרגע האחרון אם נגיע לוועדה. מה שאתם רוצים זה שאנחנו נחשוב להפך. לא, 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 אנחנו לא מבקשים שתחשבו ההפך. מדוע? מה נכנס לכם ספק פתאום? הסברתי לך בתחילת השיחה. אז כל הילדים שמתו מאז 1954 צריכים ההורים לבוא, למרות שהם מאמינים שהילדים מתו וכו', לבוא לוועדה הזו רק כדי ככה להוסיף, להשקיט את רוחכם. את המצפון. את המצפון של מי? אתם, היה לכם מצפון נקי שהיא מתה. 48 זה מעבד שלי. אם היא מתה או לא מתה, אני לא יודעת. אני גם בספק. הספק התעורר עכשיו לאחרונה. לא, תמיד. כל השנים. אפילו אני אספר לך מה שמותר לי.
אני עברתי ניתוח לב, והייתי במצב מאוד קשה. וכל הזמן שאלתי את הבן שלי, מה זה, מה התאריך, מה התאריך שלי בדיוק? ואני יודעת שהוא אומר בשביל מה את שואלת, אפילו לא הייתי בהגדרה מלאה. כי ב-17 לדצמבר זה יום לב שלי. את יודעת מה שכתבו בשמך? לא. כתבו כך. די קשה לה, זאת אומרת לך, די קשה לה לדבר על הנושא העצוב עד היום. מה עוד שהיא אינה שוכחת את הילדה, וגם שהייתה על ערש דווי לפני כ3 שנים, זה כנראה בזמן שעשו לך את הניתוח. אדם טיפול נמרץ. היא לא שכחה להזכירה, וחושבת שהתינוקת נפטרה. ואפשרות אחרת פשוט לא עולה על דעתה. אבל עכשיו יש אפשרות אחרת. נוצרו ספקות, ועכשיו אנחנו מאמינים שכוועדה אולי יש לכם את הכוח ואת העוצמה כוועדה לבדוק את הנתונים, לפחות לקבל בבדיקה בבית חולים אם אכן התינוקת הזו נפטרה בבית החולים, ואם אפשר להמציא תעודת פטירה כדי שבאמת נדע, ואם אפילו מקום קבורה אנחנו לא יודעים שום דבר, כל מה שקשור לתינוקת אין לנו שום אינפורמציה. מעבר לזה שאמרו לאמא שהיא חולה במחלה מסוימת, אנחנו לא יודעים שום דבר מאותו רגע. אמרו לה איזה מחלה? לא. אני כן רוצה להוסיף איזה משפט. אמרו לך שהיא חולה. לא יודעת, לא זוכרת. באמת, איזה מילה שאני לא הבנתי אפילו. שם של מחלה? שתר לך, כי אני לא זוכר. לא רוצים שתשכר. לא, חס וחלילה. חס וחלילה. יש לך עוד שאלות. תודה רבה לשניכם. תודה. אז אנחנו יכולים לפנות למשרד הפנים. אין לך מספר זהות, אין לך מה לפנות. אין לך מספר זהות. זה משרד של כל המדינה, כל אחד יכול לפנות. תנסו. אם אין מספר זהות, אז איך? תנסו, אולי כי השם תאריך שלכם... אם היא... לפי תאריך לידה. השם תנסו? שלכם הוא גם שם לא מצוי. נכון. הולדו, אז יכול להיות שאפשר למצוא. אוקיי.
פגישות ותיקים. מי עכשיו? מה המספר? 114. העדות הבאה שלום היא בתיק 114 על 97 ומידע הגברת אליזה פדלון לוב לוב מלוב אני מטריפולי עליתם מלוב עלינו מזלצן כן מלוב אבל שמך אליזה שמי פדלון אליזה זהו. גרה פרדס חנה 86 ועליתם מלוב ב-1951 כן עלינו ארצה ב-51 בעלך שמו היה מבורך מבורך פדלון אני אמרתי היה אבל יכול להיות שהוא עוד חי זה אתה מרח מבורכן טוב כן. אז שתחיה תודה ומי כתב את המכתב? ידידה של הבן שלי אני את האמת כל הזמן חשבתי איפה לפנות אבל לא ידעתי כל הזמן בראש שלי שהיא לא נפטרה אז דיברנו לפני כמה שבועות אני והידידה של הבן שלי אמרה לי דודה יש מקום איפה לפנות אמרתי לה אני לא יודעת לכתוב לא יודעת לקרוא לא יודעת איפה נלך אמרה לי את יודעת מה אני אכתוב לך מכתב ואם יבקשו אתכם תוכלו ללכת אמרתי לה נלך איפה שיבקשו אותי שביקשתם לבוא, באנו. טוב, תודה רבה. זמירה נולדה פה, בארץ. נולדה בזה. בית חולים ברנדס. בית חולים ברנדס. זה לידה שלי הראשונה, שם. גם לידה שנייה עברתי שם. באיזה תאריך היא נולדה, את זוכרת? תאריך אני לא יודעת לקרוא. שנה, ב-53 כתוב פה. 53 התחתנתם, ואחרי 9 חודשים, או אחרי שנה היא נולדה. אחרי שנה נולדה. איפה גרתם אז? בפרדס חנה? בבקשה. במעברה הייתם? כן, במעברה היינו, כן. ושקלתי אותה בטיפת חלב של המעברה א', והייתה 3 חודשים, בריאה, אין לה שום דבר. זאת אומרת, יצאת מהבית חולים, איתה הביתה. בית חולים, הביתה הייתה שוקלת 2.5 קילו, אבל אחר כך התפתחה וגדלה 3 חודשים. אחרי 3 חודשים הילדה בכתה לי, ואני הייתי צעירה, התחתנתי צעירה, אפילו חלב לא היה לי. אז אחותי הניקה אותה באותה יום, והמשיכה לבכות. לקחתי אותה לרופא, אמר לי, תלכי איתה לרמב"ם. הלכתי איתה ביום חמישי לרמב"ם, יום שישי הלכתי לראות אותה, מצאתי אותה משחקת בידיים ורגליים. אין לה שום דבר. בשבת אנחנו לא נוסעים. יום ראשון על הבוקר, שעה 7 בבוקר, בא מברק, נא לבוא לבית חולים. הלכתי לבית חולים, אני מוצאת את המיטה ריקה, אין. אני שואלת אחות, הייתה תופסת דלי של מים, ועושה את המקומות אמרתי לה איפה זמירה אמרה לי הלכה אמרתי לה מה זה הלכה אמרה לי הלכה את לא רוצה להמיל לי לכי לרופא עם רופא שם הלכתי לרופא אמרתי לו דוקטור מה קרה עם זמירה אמר לי נפטרה לך הביתה אני התחלתי לבכות ולקרוע את הלחיים שלי והתחלתי להתפרע זה תפס אותי בעלי, בואי נלך הביתה. הלכנו הביתה. לא תעודה, לא אמרו לנו בוא לקבור אותה, לא ראינו קבורה, לא ראינו שום דבר. כמה זמן היא הייתה בבית החולים רמב"ם? הייתה מיום חמישי עד יום ראשון. עד יום ראשון. יום ראשון הלכנו, אין הילדה? אמרתי, מה קרה? אני הייתי צעירה ולא יודעת
התחתנתי מאוד צעירה, והיה לי קצת בעיות, יש לו אמא ואבא ואחות לא כל כך נורמליים וזה. אמרתי, הלכה, מה אני אעשה? אבל מה, זה תמיד אכל לי את הלב שלי. תמיד הייתי אומרת, פונות של העולם, מה זה? לא היה לה שום דבר מסוכן, לא היה לה כלום. בכתה הילדה. ולקחתי אותה, ראיתי אותה ביום שישי, בשעה 3, אני עוד שם. איך? איך נפטר? כל הזמן אכלתי את הלב שלי. עד היום אני לא מאמינה שהיא מתה. עד היום אני לא מאמינה. אני רוצה לראות, לבדות. אם היא מתה, אין מה לעשות. פה אני קורא שהיא הייתה רשומה בתעודת זהות של האבא. הייתה רשומה בתעודת זהות של אבא. בדיוק אני אספר לך מה קורה. רגע, רגע. לפני שאת מספרת לי על הזיוף וכל השאר, נו, מה שכתבתם פה. רגע. אז יש לכם את מספר תעודת הזהות שלה? שלה לא. עכשיו היא לא רשומה אצלך? אצלו לא רשומה. בשום מקום לא רשום? שום דבר לא רשום. כן, אתם כותבים פה שכשהגעתם לארץ, זייפו את תעודת הזהות של עליזה. שלי, לפני החתונה. שלה, מגיל שלה. זה כדי שתוכלי להתחתן. כדי להתחתן. דודי, זכרונו לברכה, לקח אותה לרב, והרב עשה מה שעשה, אמר לנו, תביאו 10 שקל. אז 10 שקל הייתה טובה. 10 לירות. 10 לירות. בעלי נתן 10 לירות, והביא לנו את התעודה שנולדה הילדה, ורציתי לכתוב אותה בתעודה, היו מחלקים כרטיסים של א' ב' של מנות. אז הלכתי לזכרונו לברכה לפריים, אמרתי לו, אני רוצה כרטיס בשביל הילדה ולרשום אותה בתעודת זהות. אמר לי, תשאירי את התעודת זהות ותקבלי אותה על יד בית משפט. אני פחדתי, אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, זה מזויף. אני אמרתי לו, אני רק לפני שנה התחתנתי. מה אתה אומר מזויף? הוא אומר לי, מזויף. הלכנו לבית משפט, עשו לנו יום של לבוא לבית משפט כמה פעמים, אז יצא באמת שזה מזויף, הרב, זכרונו לברכה, זייף אותה, ושלמנו כמה גרושים. הרב רשם שיהיה לו יותר קל. כן, שיהיה לו... עכשיו תגידי, עליזה, השם שלך אז היה ליזה או עליזה? ליזה. זה היה רשום בתעודה ליזה. ליזה. ומבורך זה מבורך. לא היה לה שום סימן של מוות, כלום. אז אין לכם שום תעודה שלה. לא קיבלתם צו גיוס או תעודה אחרת מהממשלה לבחירות או משהו? שום דבר, כלום לא קיבלתי. ולמה עד עכשיו לא פניתם לשום ועדה? אמרתי לך שאני באמת, אני לא יודעת עד היום לקרוא. גם העברית לא ידעתי טוב, רק עכשיו אני כמעט 45 שנה אני פה בישראל, למדתי לדבר טוב, אבל לקרוא ולכתוב לא למדתי. לא לימדו אותנו הורים שלנו, לא לימדו אותנו. תודה רבה. תודה. מי זה עכשיו? ברוכי? העד הבא הוא מר מאיר ברוכי בתיק 104 על 97. ואני מזכיר לך, מר ברוכי, שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. אנחנו רואים פה שהוריך עלו מפרס בשנת 51 בראשית השנה, ואביך היה משה ואמך רחל, והיו לך שרה ומאיר, זה אתה, ויצחק הילדים. לגבי יצחק הגשת את הבקשה. סמוך לעלייתכם לארץ, אחיך יצחק חלה, היו
היו לו שלשולים וכאבי בטן, וכאשר עליתם, כנראה בגלל המחלה הזו, הוא הושפז בבית חולים בחיפה. אתה לא זוכר באיזה בית חולים, או אתה לא יודע. אני לא רוצה להתחייב, אבל נדמה לי רמב"ם. בן כמה אתה היית אז? נגיד 46, אני מניח בן 5. דרך אגב, יש לי כאן תמונות. רק רגע, אתה היית בן 5? כן. אז מתי קרה האירוע הזה? האירוע סמוך לעלייתנו. לא, באיזה שנה? 51. באיזה מעברה הייתם? אגרובנק. אגרובנק? כן. בחדרה? סמוך לחדרה. כן. אז פה במכתב אתה כותב שייתכן מאוד שהוא בעצם לפני שהיה בבית חולים בחיפה הוא הושפז בחדרה. אתה זוכר להכניס סדר בדבר? איפה הוא מת? בחיפה או בחדרה? אני מוכרח לומר משהו, אני בוודאי לא זוכר. מה שאני אומר זה מפי השמועה מהוראי ז"ל, כן? כי יש לי עוד אח שעלה איתנו, אבל הוא היה בצבא אז ושירת בהר הצופים. סמוך לעלייתו לארץ מיד גייסו אותו, כי בפרז לפני שעלינו גם כן הוא היה שנתיים בצבא, ופה כנראה שהוא היה כוח טוב כחייל, אז הוא גויס, וכשהאירוע קרה הוא היה בהר הצופים. אז בעצם ההורים שלי שלא ידעו עברית ודי מנותקים ולא מבינים מה שקורה סביבם, אם נביא בחשבון את כל התקופה של גלי עלייה המונים, אז פשוט לא היה להם למי לפנות, והוא נפטר בחיפה, זה בטוח. מי לקח אותו מאגרובנק לחדרה לחיפה? אמא שלי לקחה אותו לחדרה, ומשם קיבל הפניה לבית חולים בחיפה. ואיך הוא הגיע? פיזית באמבולנס? לא חושב באמבולנס, בתחבורה ציבורית כנראה. לקחו אותו, כן, בוודאי, תחבורה ציבורית, מונית בוודאי לא היה כסף. כמה זמן הוא היה בחיפה? אז כנראה יומיים שלוש, לא, סליחה. הוא היה, השפזו אותו, כשלמחרת באו לראות מה שלמה, אמרו להם מת. נפטר. אז איפה הגופה ואיפה נקבר, ולא קיבלו תשובה. הם ביקשו לדעת? הם ביקשו לדעת, כן. עכשיו, אני, העניין הזה עורר אצלי עניין מזמן. סמוך לשנות 72, נדמה לי, זה היה, הגיע צו גיוס. 68 אתה כותב. 68, אוקיי. זה גם הגיוני, אם הוא נולד ב-50, כן, כן. אז אני עושה שיקול של זמן אחר, אבל כן, זה הגיוני. זה מה שאתה כותב. כן, כן. הגיע צו גיוס, ונדמה לי שפנינו ללשכת הגיוס, ו זהו, סיפרנו להם העניין ובזה נגמר. ב-86 שוב העניין עלה לחדשות, ואני פניתי למגרש הרוסים למחלקה לנעדרים, וביקשתי לשוחח עם, נדמה לי הייתה קצינה בשם מיכל קורפו, וכשירדה הסברתי לה מעניין במה מדובר, ואז היא עלתה שוב, אני הייתי למטה בדלפק, וחזרה עם טופס מחשב שבו היה כתוב שיצחק נפטר במושב גבעולים ב-76. ופה אני רוצה להוסיף נקודה, אנחנו עזבנו את המושב ב-64, בפברואר 64 עברנו מגבעולים לגור בירושלים, וכך זה היה עד שנת 94 לגבי. יש לך את הדף הזה? לא, אין לי את הדף הזה, אבל יש לי כאן תעודת עולה, צילומים מתעודת עולה, כן. ששמו מופיע, אבל ללא תעודה זהות. Mm-hmm. אני יכול להגיש לכם את זה בבקשה. כן. ויש לי פה תמונה של המשפחה, ההורים ו וגם מספר תעודת הזהות שלו אין לך? עכשיו אין לי, אבל אני מניח שזה בסדר רץ. כן, אני הוא נולד בחוץ לארץ, נכון? הוא נולד בחוץ לארץ. כן.
אז אולי תגיד לנו, אתה, הוא נולד אחריך. הוא נולד אחריי. אז אני, אולי תגיד מה... אני 472. רק רגע. כן? 4? 472. כן. 48042. זאת אומרת, יש להניח שהוא בסוף 043. כן, או לפני, כלומר... מה, לא לפני, הוא אחריך. בסדר, כן. אולי שתיים זה ספרת ביקורת. יכול להיות. אז כן. אולי הוא 805. אני חושב לא, כן. אבל יש שבע ספרות. זה... כן, אז לא היה. כי פעם אני בדקתי, נדמה לי דרך מישהו בדק לי, באמת זה היה 5, אני זוכר את הסיומת 5. רשבתי לי את זה ופשוט עבד לי. עכשיו, בתמונה אנחנו רואים את זוג ההורים כמובן. שם יש נערה צעירה, זו אחותי שרה. אחר כך עומד ילד קטן, זה אני, ובחג אמי רואים ילד. זה יצחק? זה יצחק, אבל אם מסתכלים היטב, הוא היה עם שיער בהיר, וגם הפנים שלו, בניגוד אליי, הוא היה בהיר, די בהיר. הוא היה השלישי, כן? היה אברהם? לא, היה אברהם אשר אתה? שרה. איך? שרה. כן. אני מאיר. ו... והוא... הוא הרביעי היה. לא, הוא חמישי. אברהם ואשר קודם. כן. ושרה ואתה והוא כן. חמישי. אבל נדמה לי, לא יודע אם ציינתי את אברהם במכתב, כיוון שהוא עלה לפנינו לארץ והוא לא נושא... כתבת שהוא התגייס. לא, הוא לא נושא את שם אותה משפחה. אחי אברהם. לא, זה לא חשוב. זה לא חשוב. זה לא חשוב. לכן אני... בסדר. את התמונה אתם יכולים לקבל, כי יש לי את... אמרתי לצלם את המסמכים. בסדר. את התמונה אתם... לא, אין צורך. בסדר. עכשיו, שם המשפחה היה ברוכי כשעליתם? כשעלינו לארץ, ביום שעלינו לארץ, שם המשפחה היה ברוכי. לא השתנה, כן. לא השתנה, אבל בחוץ לארץ היה שם משפחה אחר. אתם יכולים לא, לא, אבל כשבאתם לארץ היה ברוכי. כן, ברוכי. ברוכי, אז תתני את זה למזכיר שיצלב את זה. יש לך אותו פה עוד המסמך? יש לי כתובה של השכן שלי פה. מה של השכן? חתונה, זה כתובה. זה כתובה, כן. נו. יום הזה שיהיה נסגר אותה. אנחנו יודעים שרחים רק שזה יהיה את ה... זה מה שאתם יודעים. זה מה שאתם יודעים. כשהוא התחתן מדי נפטרה. טוב שאנחנו נכתוב. איזה תאריך? רגע, אתם... פדלון. פדלון, כן. איזה תאריך? מה הוא? תכף אני אגיד לך. נפטרה זמירה, כן? כן. ביום שהודיעו לכם. זה כ"ח בסוגריים א' שבט. יכול להיות שזה שני תאריכים בלילה שבהם. כן. אין כאן תאריך לא עזר. כן. בסדר. זה בתיק הקודם, 114. מה עכשיו? לא טוב, מה? גמרנו, אין לנו. אין שאלות, תודה רבה. מי יש עכשיו? יש לי רק שאלה טכנית, האם שהוועדה סרט הדיונים שלה איזשהו זמן לקבל איזשהו מידע או שתיגמר העבודה? אנחנו נעשה דין וחשבון כללי ועוד לא החלטנו מה יהיה בקשר לכל תיק ותיק. צריך לחכות. אם יהיה מידע חדש אפשר לפנות עם מספר התיק שרשום על ההזמנה. תודה רבה לכם.
העדות הבאה היא בתיק 91 על 97. יוסי עבודי, אתה, ואתה מעיד? מעיד יוסי עבודי. ואני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. יוסי עבודי, אני מבין שאתה פונה בעיקר, לא בעיקר, אלא בקשר לאחיך. אחיך סמי. כן. סמי. ואני מבין שאתה מחפש את המקום שבו הוא קבור, או... יש לך שאלה בכלל אם הוא קבור? כן. הייתי בטבריה בפוריה, ניגשתי על מנת... לא, אולי תספר לנו קצת רקע, מה קרה עם סמי? מה קרה עם סמי? ואיפה הוא נולד ומתי ההורים? הוא נולד בחלסה, שהיום היא קריית שמונה, שנת 55, הוריי היו באירוע בתל אביב. הוא היה עם אחותי. הוא נולד ב-55? הוא נולד ב-53, uh-huh. נפטר ב-55 לפי מה שאמרו בפוריה. כן. עכשיו פניתי ל... אז מה קרה? הוא היה חולה ולקחו אותו לבית חולים? היה לו סך הכל חום שאפשר לעבור על זה בלי שום רופא. אבל מי לקח אותו לבית חולים? נלקח מהידיים של אחותי, וכעבור... כמה ימים התקשרו להוראי בתל אביב. לאן הוא נלקח? לאיזה בית חולים? פוריה בטבריה. כעבור כמה ימים הם אמרו שהילד נפטר, קברנו אותו, אתם יכולים ללכת הביתה. קחו כסף, אני יודע מה, הוראי עלו מעיראק ב-51. לא הבינו כלום, האמינו כמובן באנשים. אחרי... לפני שנה וחצי בערך, אחד בשם סמי, שגר בחלסה, הוא מדגיש את זה אצל יוסי סייאס, אחותי שמע את התוכנית, ויש לי את הכתבה פה, הוא אמר, אני מחפש את ההורים שלי הביולוגיים. אנחנו כמובן לא התייחסנו לסיפור הזה, אמרנו שהוא מת, ושכחנו מהסיפור. אני בן 43, הוריי גרו בחלסה, ואני מחפש את ההורים הביולוגיים. אחותי כעבור 4 חודשים, אמרה את זה לאשתי, ואשתי סיפרה לי שאחותך שמעה סיפור בדרך לאפולה שאחד בשם סמי מחפש את ההורים הביולוגיים. אז אני פניתי ליוסי סייאס, אומר לי, אם יש לך את הקלטת ששמעתם, אני יכול לאתר לך את ההקלטה. פשוט אין לנו את התאריך ששמעה אחותי את ההקלטה של יוסי סייאס וסמי. פניתי לפוריה, הבאתי מספר מסמכים, אמרתי להם, איפה הקבר? אין שום קבר, אין אחד בשם סמי שקבור בפוריה. והתחלתי לגלגל את הסיפור, ועד היום אני לא שקט מכל הסיפור הזה. הלכת לחברה קדישה בטבריה? אמרו שאין קבר כזה בטבריה, בפוריה. פניתי לחברת קדישה בקריית שמונה, גם לא מופיע. אז בזמנו לא היו מחשבים, התקשרו טלפונית לחברת קדישה גם, ואמרו שאין אחד בשם סמי. אתה חיפשת את אותו סמי ש... אמר שהוא מחפש את ההורים כן, הביולוגיים? כן, בקשר עם ישראל ברדיו בתוכנית ברשת ב' במוצאי שבת בינואר 1996. אומר לי, אני מוכן לעזור לך, אם תוכל להשיג לי את התאריך ששמעתם את תוכנית. הבחור בשם סמי ממרכז הארץ, הוא הדגיש שהוא מנהל חשבונות. אז הרמתי ידיים כמו שאומרים, ניגשתי לעיתונות מהמקומית, פרסמו את זה כמובן, ולא יצא מזה כלום, וקיבלתי מכתב גם מ... לא יודע אם זה ישר מראש הממשלה, אבל יש לי מספר מכתבים משר הפנים, מראש הממשלה, אבל זה יושב כרגע, כלום לא זז מהסיפור הזה. איזה מסמכים יש לך בקשר לסמי? יש לי כמה מסמכים, אני יכול להראות לכם את זה. ויש לך את תעודת הזהות שלו? כן, יש לי תעודת פטירה שלא זהות. שמה? אחד הופיע תאריך 12 ינואר 1 12
הוא היה אחיך הגדול? לא, הוא היה מתחתי שנתיים. הוא ילד 53 ואני ילד 51. שנתיים וחצי בערך. אז יש פה את תעודת הזהות שלו. רשום שם בתעודת הפטירה. שם האבא זה יחזקאל? יחזקאל. והאימא? רבקה. זה שם המשפחה אבודי כל הזמן. אבודי, כן. שתי תעודת פטירה שהן לא זהות. תגיד, למה לא פניתם לוועדות הקודמות? כי הדגשתי קודם לכן שחודש שמעת הסיפור עם התוכנית של יוסי סייאן, אז התחלנו להתעורר כל המשפחה. רק עם הפרסומים האחרונים. כן. יש שם תעודה, מספר תעודה, כן? כן, אחת, כן. אז יש שתי תעודות עם תאריכים שונים? אחת 12 לינואר, אחת 12 לפברואר. זה אותו מספר תעודה זהו? לא, ואחת מי כתב בכתב יד פה? בכתב... זכמין, גבלי. זאת אומרת... אתם כתבתם. זכמין כתב. סתם הוא כתב, אני לא יודע בדיוק מה זה זה. אבל זה לא מהמשרד הפנים. לא, לא. זה אתם, כן. אבל התעודה היא ממשרד הפנים. כן. אני רואה אבל שהצלחת להוציא גיליון מחלה מבית החולים פוריה. נכון, אבל ביקשתי את המקום גבורה, אומרים שאין אחד כזה, שם סמי. גם כתוב שעשו נתיחה. אז מה, אחרי כל ה... אני שואל אותך. כן. אחרי כל התעודות האלה, אתה לא מאמין שהוא נפטר? לא, לא מאמין שהוא נפטר. למה? מפני ששמעת שמישהו... קודם כל, שאחרי ששמע את הסיפור עם יוסי סייאץ, שבן 43, ממש זה טועם את הגיל שלו, שמו סמי ממרכז הארץ, והוא נקד בחרסה, שזה קריאת שמולה היום, זה מה שהדיק לי אור, מנורה. ממש אני לא שקד מהסיפור הזה, אתה לא... משנה וחצי. אתה לא מצליח למצוא את יוסי זה, מחלסה? סמי מחלסה. סמי מחלסה. אם היית מוצא אותו, אז היית, כמו שאומרים, מבסוט. אז ברוך. אתה יודע שיש לך אח, ותיסע כל פעם לחלסה לראות אותו. כן. אבל אחר כך קיבלת מכתב ממשרד הפנים, ואומרים לך שהייתה טעות באחת התעודות. וזה צריך להיות 12 לינואר ולא 12 לפברואר. אבל איך הם מוצאים את התעודה שהם לא זהות? אחד מצפת, משרד הפנים בצפת, ואחד ב... אז הם כותבים לך אחר כך שקובץ המרשם במחשב איננו נכון לגבי תאריך הפטירה של סמי, וצריך להיות 12 ינואר 55 ולא 12 פברואר 55, והם אומרים שהם יתקנו את הטעות כאשר הוועדה הזאת תסיים את העבודה שלה. והם אומרים שהתאריך 12 לינואר 55 לקוח מפנקס הפטירות של משרד הבריאות. זאת אומרת, הם מבססים את התאריך הזה של 12 לינואר. סלם, מופיע שם שזה טעות, כן? כן. זה הוא לא אמר. המכתב הזה שקראת ממנו עכשיו, גם כן צריך? איפה הוא? יש לך שתי
טוב. טוב, אנחנו גמרנו לשאול אותך. הוא יחזיר לך את התעודות אחרי שהוא יצלם וייתן לנו, ותודה רבה. רגע, האחרון לא יבוא? לא בא? טוב. טוב.